בכמה מנכלי הבנקים יכולים לקנות בתים, ואיפה הקאץ', אז יופי. אז מבחינת הכנסות, בוא נראה באמת כמה מנכלי הבנקים מרוויחים, לפי גלובס, מנכלי הבנקים בממוצע, בסדר? בממוצע, מבלי להתווכח, מרוויחים סביב 3.5 מיליון שקל בשנה. 3.5 מיליון שקל בשנה, זאת אומרת בחודש, בוא נראה, לא, חשבנו הכל. אוקיי, אז אם אני מנכל בנק מאוד יפה, כך, השנתי 3.5 מיליון שקל, החודשי שלי הוא סביב 300 אלף שקל בחודש. ההחזר המקסימלי, אם מדבר על 39% מההכנסות, הוא ינוע סביב 113 אלף שקל בחודש. אבל בנק ישראל אומר שאני יכול לשלם גם 50% מההכנסה שלי, אוקיי? 50% מההכנסה, באיזה מקרים מאפשרים לי את זה? הבנק אז צריך להפריש יותר כספים לרזרבה, ואז בדרך כלל זה מתומחר בריבית שהיא קצת יותר גבוהה, לכן אפשר לשלם מעל 39%. כמובן זה תלוי גם לשיקול דעתו של הבנק אם לאשר את זה או לא, בדרך כלל הבנקים מעדיפים בשכר הממוצע לסביב 15,000 שקל בחודש לשלם שליש מההכנסות, 39% מההכנסות. בהכנסות המאוד גבוהות כמו מנכלי בנק לא תהיה בעיה גם לשלם 150,000 שקל בחודש, כי אני חושב שאפשר לחיות עם 150,000 שקל נוספים. אז יופי, אז אם נגיד ההחזר המקסימלי הוא 150,000 שקל בחודש, כמה משכנתה אני אוכל לקחת? אז גם מנכלי הבנקים יש להם תנאים קצת יותר טובים במשכנתאות, ואז הם יוכלו לקחת משכנתה של עם החזר חודשי של 150,000 שקל בחודש, משכנתה סביב 30 מיליון שקל, ואז הם יכולים לקנות, אם זה נכס יחיד שלהם, הם יכולים לקנות באזור 40 מיליון שקל. אז כן, אז אם יש לכם חבר שמתמודד לתפקיד של מנכ״ל הבנק, הנה זה סרטון שתן לו קצת מוטיבציה, כי הוא יוכל בסופו של דבר באמת לקנות את הבית של 40 מיליון שהוא כל כך חולם.